איזה תוכניות יש בטלוויזיה? ספר לי אתה, אני לא צריך לספר לך, אתם יודעים מה יש בטלוויזיה. אמרו לי שעכשיו יש... היה תקופה שהיה האח הגדול. אמרתי, מעניין, עוד מעט יצא אחות לנו קטנה. האח הגדול, צריך כמו שיר השיר. אז עכשיו אמרו לי, לא יש האח הגדול חדש. היה תקופה, פתאום אנשים לא באו לי לשיעור. אמרתי, מה קרה? האח הגדול חזר. למה איפה הוא היה שהוא חזר? אחיך חזר? לא, האח הגדול של כולם. מה זה, כולך מאותו אבא? האח הגדול, מה יש בפנים? מה יש שם? אז סיפרו לי עכשיו יש האח הגדול VIP. מה יש שם? הביאו את המשיח בפנים? מי הגיע לשם? מה קרה לך שאנשים מהגוורדיה העליונה? מה הם עושים שם? סיפרו לי שמשים שם עם הערבי, והוא לימד אותם את הקוראן ואיך להתפלל, והם מתפללים איתו, תפילה של ערבים. ברוך אתה השם, המעריב ערבי. מה אתם אומרים? בית משוגעים של ממש או לא? אנשים נדפק להם המוח. תגידו לי, מה הולך במדינה? זה תופס את המדינה, האח הגדול? ואתם חושבים שזה בדיחה? זה האח הגדול בקטן, יעני, לא למחמירים. יש אחד התלמידים שלי, אומר לי הרב, זה שטויות מה שאתה שמעת. יש האח הגדול באינטרנט שרואים אותם 24 שעות. אומר לי, אמא שלי, אמא שלו רבותה, אישה בת 70. 70! יודעים מה זה 70? זה עוד מעט להריח את העשבים מהשורש, מלמטה. כל החול נכנס לך באף. אתם יודעים מה זה? בת 70. הוא אומר לי, מתעוררת כל שעה בלילה, קם, הולכת לסלון, מדליקה לראות מה הם עושים. הם יושנים? הוא הלך לשירותים? לא, שלא יקבל עצירות בשקט. מה הוא עשה? הוא אכל? שלא ימות. תגיד לי, מה זה הסקרנות המטומטמת הזאת? לאן אנחנו הולכים? מישהו יספר לי, מי זה מעניין? במקום לבוא לשמוע דברי תורה, דברי אלוקים חיים, לאן אתה הולך כאילו? מה? מה יש שם? מה יש בתוך הטלוויזיה? אחים יקרים, מי שרוצה לבנות בית, אני רוצה לגלות לו סוד. עזוב דתי, חילוני, לא משנה מה אתה. מבחינה מהות של הבית שלך, לא משנה. הטלוויזיה, גם אם אתה חילוני, תחריב לך את הבית. עזוב חילוני, גוי. גוי? תגיד לי, מה הבעיה בגוי? גוי, הטלוויזיה, תחריב לתו בית. מי שזוכרת שדיברתי פה, יש דיסק שיצא אז בשיעור הזה, שדיברתי על האמת שמאחורי המסך, יש בארצות הברית, שתבינו, יש בארצות הברית, אזור של גויים. גויים, גויים, גויים. גויים. אוכלים שרימפסים, אוכלים זה, גוי. לא אין לו שום קשר ליהדות. יהיו גויים, גמורים. וכתוב שם בכניסה לשכונה, רבותיי, אלפי יחידות דיור, אין כניסה בשכונה זו למי שרוצה להכניס טלוויזיה לבית. זה אזור סטרילי, אין טלוויזיות. למה הם אומרים, הטלוויזיה מחריבה את העולם, פה זה בלי טלוויזיה, מי שרוצה יבוא יגור, מי שלא, לא גר פה. וזה חתומים על זה. גויים הבינו, אנחנו לא, מעניין. ואנחנו מחמירים, קונים מסכים בשיעור חזון איש על כל הקיר, מערכת בוז, קולנוע ביתית. טבח שמולה, הביא את הקולנוע עד הבית. ובחדרים ובשירותים, ואת תשאל איפה, באוטו, בתוך הטלפון, טלוויזיה, כל הזמן איתו, כל החיים שלו. תגיד לי, אתה לא מכור. עזוב את הכל, עזוב, אתה יודע מה היו בדברים, בטלוויזיה, דברים הכי רפים, באייפון. יש לך זמן לדבר עם אשתך? אני פעם תפסתי אחד מאלה שהתחילו לחזור את זה בשבא ביהוד, אמרתי לו, טוב, אנחנו מתכתבים שלב, אתה מוצא את הטלוויזיה מהבית. תגיד לי את זה. הרב, לא! אמרתי לו, מה זה לא? אתה כבר הולך עם כיפה שחורה. מה לך בטלוויזיה? מה לכהן בבית הקברות? הרב, אני לא יכול. אני לא יכול בסרטי, אני נגנב. אמרתי לו, איך הקשר שלך עם אשתך? אומר לי, מעונן חלקית עד בעיר, והיה מי יהיה נוח. אמרתי לו, טוב. אמרתי לה, הגדרה טובה, עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. אתה רוצה שזה יהיה יותר טוב? אני בטח. אמרתי לו, אז הוציא את הטלוויזיה. מה הקשר? אמרתי לו, אין לך זמן לדבר איתה. שלא יהיה לך טלוויזיה, פתאום תראה שיש לך זמן. אמרתי, אתה יודע מה, עזוב. הגזמתי, אני יודע שהגזמתי. אני בכוונה החמרתי מההתחלה. בוא נלך על זה. שבוע, שים את הטלוויזיה בחדר, תוריד אותה ממקום הכבוד שלה, שים אותה ליד הבית שימוש, בדיוק באזור שמתאים לה, ותחכה שבוע. שפר לי מה היה. הוא בא לאחרי שבוע, אומר לי, הרב, לא יעובד. היה לי זמן. לא היה לי זמן, היה לי זמן. אמרתי לו, עוד שבוע? אומר לי, עוד שבוע.
עוד שבוע, עוד שבוע, עוד שבוע, רבותיי, הטלוויזיה נשארה על הרצפה חודשים רבים. הוא אומר לי, תשמע, נהיה לי זמן, נהיה לי חיים, אנחנו פתאום מדברים, פתאום יש לנו... אתה רואה אנשים יושבים אחד ליד השני, זה משחק, הוא משחק בטלפון, אשתו משחק בטלפון, הילד הקטן גם יש לו טלפון, איכשהו נולד, שמים לו אייפון ביד. כך, שיהיה, שיהיה, כך. אתה רואה ילדים מחזיקים מכשיר בגובה שלהם. וזאת התורה שעשה משה. תגיד לי, מה הולך איתכם? תגיד לי, בני האדם, זה רציני, הסיפורים האלה, זה נראה הזוי, זה נראה לכם מציאותי, לי זה נראה תלוש מהמציאות, נראה לי שאני נמצא באיזה מקום לא נורמלי ואני מדבר, אני לא מאמין של מה שאני רואה במו עיניי, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. מה הולך כאן?